האורחת שלי היום היא דסי מחנות סופרן כלי נגינה, שפעילה בסטטוס כבר הרבה מאוד שנים, ממש מהראשונות בתחום. עושה את זה בצורה מעוררת השראה. ברמה שעשינו בעבר סקר, עשינו פעילות טריוויה, שבתוכה שאלנו גם שאלות סקר, ואחת מהשאלות היו מי האושייה או היוצרת תוכן האהובה עליך, וממש, זאת אומרת, הגעת למקומות הגבוהים, וואו. עם אלפי הצבעות. וואו, תודה, מרגש. וזה דווקא נקודה שאיתה אני רוצה להתחיל איתה, ולכן קראתי לך להתארח פה, כי אנחנו מצד אחד תמיד אומרים לבעלי עסקים, שהמקום שלהם בתוכן הוא תוכן של בעלי עסקים, ולא אושייה, הם לא צריכים להעלות את הבוקר טוב, ואת הכוס קפה שלהם, ואת המהלך היום שלהם, אלא הם צריכים להתמקד בעולמות שהם יותר קשורים למקצוע שלהם. ומצד שני, זאת אומרת, זה לא בהכרח שזה נכון, יכול להיות לא בהכרח מדויק, זאת אומרת, כן אפשר להעלות את עצמך, אבל ברמה של בעל עסק ולא ברמה של אושייה. ומצד שני, את לקחת את זה למקום אחר. שילבת איזשהו שילוב בין אושייה לבין בעלת עסק. כן. ולכן, אני רוצה להתחיל עם השאלה, במקום שאני יבוא ויתאר מי את, בואי תספרי לי את מי את ומה באמת את אושייה, את בעלת עסק, מה יותר נכון בהגדרה? האמת שזו שאלה טובה. האמת שהתחלתי מהעסק. אני פתחתי קודם כל חנות, ואז פתחתי את הסטטוס בשביל שיווק. משם לפה התחברתי לזה, והתחלתי יותר לשתף והכל. עדיין הסטטוס של סופרן הוא סטטוס מקצועי. היום בעצם, אבל את מעלה לא רק את זה, זאת אומרת, את גם יש לך פרסומות, ואת גם כן מעלה עוד מעבר לחנות. נכון. זאת אומרת, החנות היא כבר מבחינת הסטטוס, אני מדבר בנושא הזה של הסטטוס, זה לא העיקר? אני חושבת שזה משולב. בסטטוס, עכשיו יש לי סטטוס נשי, אז בסטטוס הנשי זה באמת יותר מהמקום של אושייה, ובסטטוס של סופרן זה באמת משולב. כל הנושא הזה של העסק. כן. בוא ניקח בעל עסק אחר. כן. לעשות כזה דבר. זאת אומרת, יש בהמשך איזו שאלה שאני הייתי רוצה לגעת בה, האם את ממליצה לאחרים להיות פעילים בנושא, לעלות סטטוסים, להיות פעילים, אבל כרגע בלי עוד לגעת באיזה. כבעל עסק, בעל עסק שהולך ועושה ומעלה תוכן. זה כן נכון לעשות כזה דבר? זאת אומרת, להגיע למצב של תוכן ברמה של אושייה? אז אני חושבת שאני מכירה הרבה אנשים שהם, קודם כל לפרסם בסטטוס זה מאוד מאוד חשוב לעסק, זה יותר מכל פלטפורמה, זה ברור. זה אחד הדברים שהיום הכי פעילים, הכי עובדים. זה מאוד מאוד עובד. אני לא חושבת שבעל עסק בפני עצמו, אם אין לו עניין להיות במקום של משפיע או משהו כזה, אם יש לו עניין לשתף בחיים האישיים שלו, לא חובה. זה עניין של תחושה, אני חושבת שמה שנוח לו, זה מה שהוא רוצה. כן, אבל יש דברים שיעבדו יותר ודברים שיעבדו פחות. נכון, הרי בעל עסק או בעלת עסק, שיעלו נטו תוכן גנרי מהעסק שלהם בלי לחשוף שום דבר, אני חושב שהם קבלו הרבה השתקות. כן. כי זה ישעמם. זאת אומרת, תמיד צריך למצוא את האיזון, איזשהו איזון מסוים. צד אחד כן... לא, צריך אינטראקציה, צריך פלפל מלח. אבל גם האנשים רוצים לדעת מי עומד מאחורי בעל העסק, מי הוא, מה הוא אוהב לעשות. כן, אבל הוא לא חייב לחשוף נגיד את המשפחה, או דברים כאילו ממש אישיים שלו. אני אישית טוען תמיד שהנושא של בעלי עסקים שמעלים סטטוסים, קודם כל, זה לא בהכרח נכון לכל סוג של עסק. זאת אומרת, נניח שחנות, דווקא את מדברת במקום של חנות, אז זה כן מעניין, אולי ניגע בזה תכף, אבל חנות, נניח חנות צעצועים. אם בעל העסק יעלה תוכן, לא בהכרח זה יביא לו את המעלות שיש בסטטוס. זאת אומרת, זה יכול להביא לו חשיפה, יכול להיות לו, הוא נמצא באיזשהו מגרש של חשיפה מאוד משמעותית, אבל בעל עסק יכול לקחת את הסטטוס למקום הרבה יותר משמעותי. כי מישהו שהוא נותן שירות, והוא איש מקצוע. ברגע שהוא מעלה תכנים, שנותנים לצופים תחושה שהוא יודע מה שהוא עושה, שהוא מקצוען בתחום שלו, אז הוא ממילא קונה לעצמו גם לקוחות מקהל הצופים שלו וגם שגרירים. כי עכשיו כשמישהו שואל על בעל עסק, ואגב, את זה אני ראיתי גם דווקא על העסק שלך, ראיתי פעם באיזושהי קבוצה ששאלו איפה אפשר לקנות כלי נגינה, והיו שם כמה שהמליצו כמובן סופרן, ואני די משוכנע שלא כל אלה שהמליצו הם לקוחות שלך. כן. זאת אומרת, הם מכירים אותך מהסטטוסים הזה. בעל עסק, נותן שירות, שנותן תוכן סביב
סביב העסק שלו, מרוויח גם את השגרירים האלו. נכון. כבעל עסק, בסדר, בעלת עסק זה לא משנה. אם אנחנו בוחרים לא לחשוף את עצמנו, את מקודם אמרת שאנשים אוהבים לדעת מי עומד מאחורי העסק. כן. אבל זה גם מעבר לזה, כי ברגע שלא חוספים, אז הרווחנו נטו חשיפה. זאת אומרת, חשיפה של החנות, חשיפה של העסק. אבל לא הרווחנו את המשמעויות העמוקות שיש במדיה החברתית שאפשר להרוויח. את אותו תחושה של מקצוענות שאפשר לתת דרך המסך. כן. ולכן כן יש לזה חשיבות מאוד גדולה לחשוף. אבל דווקא במקום הזה, אז אנחנו תמיד באים ואומרים, תחשפו את עצמכם בחלק המקצועי. נכון, צריך למצוא איזשהו מצב שזה יהיה מעניין, שזה יהיה, שאנשים יישארו לצפות במיוחד בעומסים של התוכן שיש היום, אבל עדיין לא להגיע למקום של אושייה. אפשר, זה כאילו לחשוף את הצד של בעל העסק, גם המקום הרגשי, ואיך הוא עובר את הקשיים בעסק, את הדברים הטובים, וזה כן אפשר לחשוף והכל, אבל את הדברים האישיים הוא שומע לעצמו, זה לא סותר. זה סביב הבן אדם, כאילו... זה בסדר לשתף דברים שהם לא רק צעצועים למשל, אלא דברים של... וואי, קמתי בבוקר, והיה לי, נגיד, קשה ללכת לעבודה, וקמתי והלכתי ומכרתי, ואין בעיה, זה משהו שהוא רגשי. אבל זה עדיין לא אומר שאתה חושף את כל חייך בסטטוס. לא שאני נגד, אני פשוט חושבת שזה לא חייב לבוא ביחד, כאילו. כשבן אדם חושף את עצמו, וככל שהוא חושף יותר, יש מחיר שהוא משלם. גם מחיר אישי, זאת אומרת, כלפי עצמו. לא יודע, אם את מסתובבת במקומות מזהים אותך, אולי פחות נוח ונעים להסתובב בכל מקום. גם מחיר משפחתי, יכול להיות מחיר בעסק עצמו. איזה מחירים משמעותיים? זאת אומרת, אני אדבר על עצמי. אין מצב שאני אהיה ליד סביבה, שזה אומר משפחה, חברות, לא משנה מה, ואני לא אשאר אותם לפני זה, אם הם רוצות שאני אשתף, לא אשתף. אין מצב שאני אלך לאירוע משפחתי, יצלם אנשים, יעלה אותם בלי הרשות שלהם, יחשוף אנשים. אני יודעת שזה קיים, ואנשים מתעצבנים. אני באמת, בקטע עד משתדלת לכבד את הסביבה שלי, אז אני חושבת שבזה צריך מאוד מאוד לשמור, כי לא כולם רוצים את החשיפה. ובאמת, כל אחת צריכה לדעת, אם פוגשים אותה ברחוב וזה מפריע לה, אני באה להיות מוכרת. זה בסדר לי. אני לא מאוד מאוד לוקחת בחשבון כל מה שאנשים יש איזה משהו, אני חושב, אבל כיף באנונימיות מסוימת, שאת נניח נמצאת באזור שלא מכירים אותך, ואת יכולה עכשיו, לא יודע מה, כל דבר זה עכשיו. ברגע שאת מוכרת הרבה מעבר לגבול הרגיל, זאת אומרת, הרבה מעבר לאזור המגורים או לאזור הקרוב, יש לאיזשהו מחיר שאת מרגישה אותו ביום-יום, או שהוא לא... אני מגיעה לחול ומזהים אותי. אז זה בדיוק הנקודה. אז אני אומרת שזה גם מחיר, כאילו זה לפה ולשם. בסך הכל זה מאוד כיף, וזה מראה שגם מכירים אותך ומסתומה, גם את מוכרת והעסק יותר הצליח והכל, זה גם המון טוב, וגם יש את המחיר של הפרטיות. אבל זה לא מתאים למישהו שהוא ייקח קשה ולא יישב במסעדה, שיש בה אנשים, אני פשוט זורמת עם זה, זה לא, זה כיף לי, שלום, מה קורה, מבחינת הסביבה שלך, זאת אומרת, משפחה, ילדים, יש עוד מחיר שמשלמים, שאת מרגישה אותו? אני מאוד עושה גבולות. אני כן יודעת שאני מבינה אושיות שנגיד לא יעלו בחיים את הילד שלהם, ואני מבינה מאיפה זה מגיע אליהם. אני גם, לעומת זאת, לא יעלה כל סיטואציה וכל הזמן ותמונות, ואני גם לא מתחברת לזה, כי אני לא חושבת שכל סיטואציה בבית צריכה להיות מצולמת, וסתם, גם לא בא לי את זה, זה לא כיף לי. אבל עדיין, מדי פעם לעלות את הילד מנגן, שר גם דברים שהם קשורים לתחום שלי, קצת פלפל מלח, ובגבול הטעם. כאילו, אני מרגישה שאני עושה את מה שמתאים לי. בלי להיסחף, בלי לאבד את זה. יש איזשהו רמה שאת מרגישה, אבל לא הייתי אומר שיעבוד, אבל רמה שאת צריכה להיות הרבה יותר מחוברת, בגלל שאת פעילה בסטטוס? מחוברת למה? שכל הזמן צריך איכשהו לדאוג לתוכן ולהעלות תוכן ולהיות על הטלפון, ואנשים כותבים הודעות וצריך להגיב. זה לא קל. קל זה לא. ודאי שזה לא קל. השאלה אם זה ברמה של... נניח, אני אשאל את זה אחרת. את עכשיו יכולה לעצור ולקחת יום שאת לא משתפת שום תוכן? קורה לי, ואז מעד שואלים אותי איפה את, לאן נעלמת, או אני מבינה שאני משלמת איזשהו מחיר מזה שאני לא העליתי יום, אבל אני אעשה את זה, כאילו, מדי פעם קורה לי.
אני יכולה להיעלם גם ל3 ימים מדי פעם, זה לא מלכתחילה. ברור, זה עבודה יומי. אבל בטוויסט אפשר לתזמן. עכשיו, בעצם, אבל יש פה, אני מנסה לגעת בנקודה, האם יש פה עוד עבודה? זאת אומרת, יש לך את העסק שלך שאת מנהלת אותו, האם זה בעצם עוד עבודה נפרדת, או שזה עוד איזשהו משהו שולי שעל הדרך כבר עושים אותו? אצלי זה לא רק עוד עבודה, זה עוד עסק. זה בגלל שאני גם בתור משפנית, זה ממש עסק בכל דבר. זה לא כמו, נגיד, כאלה שהעסק שלהם, ועד מדי פעם הם מעלים איזה כמה מבצעים לסטטוס, שאז יכול להיות שהם עושים את זה על הדרך, וזה ככה בקטנה. אבל אם נניח את זה בצד רגע, כי באמת אני רוצה להיכנס לראש של בעל עסק שהוא נטו מעלה תוכן על העסק שלו. הבנתי. זה ממש עוד עבודה לייצר כל הזמן תוכן? צריך לקחת עוד איזה שעתיים ביום. זה שיווק. בוא נאמר שזה השיווק. שיווק זה לא משהו שקמים בבוקר והוא קורה. צריך לעבוד נכון, אבל בעבר, זאת אומרת, בימים, הרי כמו שאמרת מקודם, שזה המקום הכי משמעותי לשווק, ואנחנו יודעים, יש הרבה משפטים שאומרים שהסטטוס זה הדבר הכי ממיר והכי פעיל והכי זה. אבל באיזשהו מקום, אם בעבר היית רוצה לשווק, היית מכניסה מודעה לאיזשהו אלון שכונתי או לאיזשהו עיתון, וזהו. היום את ממש עובדת בשיווק. את לא יכולה להשאיר את ה... כי התחלנו לעשות את הגרפיקה לבד. זה לא שמישהו, בעיתון אתה שולח, תעשו, טה-טה-טה. פה אנחנו עובדות, נכנסות לכאן ומנסות לזה, לאינסטגרם, לזה. נכון. אז כל זה לוקח זמן. אם זה רק היה לשגר, 1, 2, 3, 4, היינו 10 דקות גומרות את הסיפור. את ממש יוצרת את התוכן. בדיוק. עכשיו, מה באמת הדבר הכי קשה לדעתך, זאת אומרת, לעצמך, כשאת פעילה בסטטוסים? אני חושבת שסביב השעון, זה כל הזמן לייצר, הראש צריך להיות כל הזמן בפעולה. איך אפשר לעניין את הקהל, איך זה לא ישעמם, איך אפשר... זה כל הזמן המוח צריך לעבוד. ובעניין של הזמן, באמת התזמון זה פצצה. שאת יכולה מראש לעבוד ולהכין איזה. מוצאי שבת זה מתוזמן לי... את לא יושבת מוצאי שבת הרוב לא. אני משתדלת, בוא אומר שלאחרונה אני ממש התחלתי לתזמן את הסטטוסים. כאילו, למוצאי שבת זה חלום. באמת הנושא הזה שאת אומרת שצריך לחדש את התוכן וצריך לייצר, זה שאלה שתמיד מעסיקה אותי, כי אני יודע כצופה, וגם לא צריך להיות חכם מדי בשביל לדעת כאילו את הצורך הזה בתחום הזה, שכל הזמן צריך לחדש את עצמנו. הרי ההיצע כל הזמן עולה ועולה, זאת אומרת כל הזמן יש עוד ועוד יוצרי תוכן, וכל הזמן יש תכנים בהיקפים עצומים, ובשביל ליצור מצב שלשמור על הצופים, אז הרבה פעמים באיזשהו שלב שאם התוכן די חוזר על עצמו, לא חוזר על עצמו מבחינת אותו תוכן שחזר פעמיים, אבל אותו סגנון שחוזר על עצמו, הרבה פעמים יש נטישה של צופים. זאת אומרת, נניח שמישהו שהוא מעלה את עצמו בתחום שלו, וכל הזמן הוא חוזר, זאת אומרת, התחום שלו חוזר על עצמו. הוא בבוקר קם, הולך לאירוע כזה, חוזר מהאירוע, הולך לזה. בסוף יש איזשהו משהו שאנשים, שזה גורם לנטישה. ויש צורך, אפשר לראות את זה גם אצל אושיות, כל הזמן להמציא את עצמם מחדש. כן. עכשיו, הדבר הזה, גם כיצירת תוכן, הייתי קורא לו גנרי, וגם כיצירת תוכן אישי יותר, יש בו קושי מעשי, זאת אומרת, צריך בעצם לדעת איך עושים את הדבר הזה. נכון. בשבילו, אפשר בשנייה להיות מותשים. אתה צריך באמת, אני מרגישה עליי, שזה גם משהו שאני צריכה עוד לעבוד על זה. כאילו באמת להיות מסודרים, לעשות לוז. אני יודעת על אושייה אחת שהיא פעם בשבוע יושבת, 6 שעות ומתזמנת לכל השבוע. זה הנושא של התזמון או הנושא של ההכנה גם כן של התוכן? ברור, אבל ההכנה והתזמון ביחד עושים סרטון אחד נגיד, משגרים. עוד אחד, למשך שבוע. מעניין אותי פעם לנסות את זה, זה נשמע לי, תחשוב, זה כאילו יוצא בשבוע, אפילו נגיד 10 ליום, אז זה כאילו 60. 60 סטטוסים. 60 סטטוסים, אבל אצלי זה 120, כי יש לי 2 סטטוסים, אז נראה לי אני אשב יום שלם. אגב, אפרופו השתי סטטוסים האלה, זה ממש הכפיל לך את העבודה, או שזה כבר... הסטטוס הנשי הוא יותר זורם לי. אני פותחת מצלמה, אני זורמת איתו, אני לא חושבת המון לפני. הסטטוס העסקי הוא יותר, קצת יותר רשמי, הוא צריך יותר לחשוב לפני כל דבר שמעלים. אבל בשתיהם את עדיין מעלה קטעי תוכן סביב עולמות המוזיקה? בסטטוס של סופרן זה ממש תוכן מוזיקלי, לפעמים גם קצת מוטיבציה, ומהחיים קצת כאילו
דברים שרלוונטיים, ובסטטוס האישי דווקא יכול להיות, זה כן, זה קטעים שאני שרה, קטעים שקשורים לחנות, אבל זה גם יכול להיות, סתם נגיד שאני מדברת על החיים, זה לא חייב להיות משהו שהוא דווקא מוזיקה. בסוף אבל זה אני, ואני מוזיקאית, אז זה עובר הלאה, כאילו בכל מקרה. יש איזה משהו שאני חושב, מה זה אני חושב? אני חושב על העסק שלך, אבל אני יודע שזה כיף של הרבה עסקים, איזה תוכן הם יכולים לעלות. עכשיו, תוכן של מוזיקה לחנות מוזיקה זה נהדר, וזה גם תוכן שאנשים אוהבים אותו. אז זה הכי, כביכול באיזשהו מקום זה הכי קל לעשות את זה. אבל אני אשאל אותך שאלה אחרת, בסדר? נניח שלא היה לך עסק למוזיקה, היה לך עסק אחר. איזה תוכן היית מעלה? מעבר למבצעים של החנות והדברים כן, שזה פחות, בדרך כלל, מבצעים של חנות פחות מעניינים, בעיניי. הייתי לוקחת עוד תחום. אני מדבר על התוכן, לא על עכשיו על הפרסום. הייתי הולכת על עוד תחום שמעניין אותי. נגיד ספציפית מאוד מתחברת לנפש האדם, כאילו כל התחום של הנפש, או הייתי מעלה דברים שקשורים לזה. ועדיין את חושבת שזה היה מקדם את העסק? זה היה מקדם, כי זה היה מקדם את הסטטוס. ברגע שהסטטוס מתקדם, אז... זאת אומרת, את לא חושבת שהסטטוס חייב להיות דווקא על אותו תוכן של העסק? אני חושבת שאני יכולה להבין את הגישה הזאת, אבל אני לא חושבת שיש כללים ברורים. אין גישה אחת, אין שיטה אחת להצלחה. יש הרבה שעשו את אותו דבר ולא הצליחו, יש כאלה שעשו משהו הפוך וכן הצליחו. בסופו של דבר, צריך לנסות בכל דרך אפשרית. להתבטא, זה מה שחשוב, להרגיש ביטוי. אני תמיד כן האמנתי, אני עדיין מאמין, אני מדבר רגע על בעל מקצוע. פחות, יכול להיות מה זה יכול להיות? הסוג העסק שלך, נכון, הוא מוכר מוצרים, אבל עדיין יש פה איזשהו בעל מקצוע, נותן שירות, כי צריך פה גם איזשהו ייעוץ, מה לקחת, איזה כלים לקחת, זאת אומרת, זה לא לבוא ולקנות פליימוביל. אבל זאת אומרת, אני מאמין, כמו שאמרתי מקודם, שבעל עסק שנותן ערך מהתחום שלו, טיפים ומושגים וידע מהתחום שלו, מקבל אצל הצופים תחושה שהוא מקצוען, ואז זה מה שעוזר לו. נכון. ישב פה שבוע שעבר, מי שהתארח אצלי שבוע שעבר, וטען לי לא, הוא אומר לי שבסוף מעניין את האנשים לראות את בעל העסק. איך אתה בתור בן אדם, איך אתה מתנהל, מה הווייב שלך, איך אתה מנהל דברים ביום יום, ולכן אתה יכול לדבר בכלל לא על העסק, אלא על עצמך, או על אתגרים שלך בתוך העסק, וכל השאר מסביב פחות מעניין. זו גישה מעניינת. תראה, בסוף טיפים ודברים אפשר לפתוח ChatGPT היום. בסוף אתה רוצה להתחבר לבן אדם. אני גם חושבת. כאילו, אתה רוצה להרגיש את הבן אדם, ופה יש קצת בעיה עם אלה שלא רוצים להיחשף. אני גם מרגישה את זה על עצמי. אני לא מאוד מאוד רוצה להיות כל היום בסטטוס. זה קשה לי. אז אני כן מרגישה לפעמים שאני איכשהו מפספסת משהו. אבל בסדר. כאילו, כל אחד צריך למצוא את מה שמתאים לו בסוף. זה נכון. זאת אומרת, זה גישה מעניינת. את אומרת שיש טיפים, שכל אחד יכול לתת טיפים, אבל דווקא, אני לא יודע אם דווקא זו המילה הנכונה, אבל ברגע זאת אומרת, אני בסוף, אני מסתכל למשל על עצמי, אני מעלה תוכן, אני רוצה להגיע למצב שהצופים יקבלו תחושה שאני מקצוען בתחום שלי. שאני האדם הנכון בשביל לפנות אליו. אז אם אני אתן לאנשים תחושה שבתור בן אדם, אני אדם נחמד ונעים לא יודע מה, אני לא יודע אם זה עדיין מספיק. זאת אומרת, אני אנסח את זה אחרת. מקודם אמרתי אחת הטעויות שאנשים עושים, שהם חושבים שהם צריכים לעלות תוכן בסגנון של אושייה, ואז הם מעלים. עכשיו, אני חושב שלפעמים זה יוצר נזק. למה זה לפעמים זה יוצר נזק? כי אם אני נניח איש עסקים בתחום, לא יודע מה, איש נדל"ן, או איש עורך דין, או מישהו שאני כלקוח צריך לסמוך עליו. אוקיי. עכשיו, אם אני אקבל תחושה מסוימת שהוא כל היום סביב עסקאות וסביב עבודה, ויש לו ביקוש ויש לו לקוחות, אז אני מקבל תחושה טובה. וגם אם הוא ייתן לי תחושה שהוא יודע מה עושה, אני אקבל תחושה טובה. אבל ברגע שהוא מעלה לי כל מיני, יותר מדי מהחיים האישיים,
ואני לפעמים רואה סיטואציות שבן אדם מראה לי, הוא משועמם. הוא יושב כאילו ומשועמם, והפך הגמור מהעסק שלו. אז פה יש טיפ לכל מי שמעלה סטטוסים, של להראות את כל החולשות בעולם, חוץ מאת החולשות של העסק שלך. אתה מבין? ואת החולשות של הבן אדם? כן. שבסוף זה... אתה מבין, מתחברים אליך, אתה לא חייב לחשוף את החולשה דווקא של העסק. זה בסדר שיש חולשות, לא שזה, רק אני אומרת, אני לא אבוא ועכשיו יפתח, וואי, אין לי לקוחות, וזה, חס וחלילה, יש לקוחות, הכל טוב. אבל עדיין, אני לא אדבר על זה, אני יכולה לדבר על זה שקמתי היום עצבנית, והיה לי קשה, לא יודעת מה, לקום עם אנרגיות לעבודה, או זה מספיק, בשביל החיבור, אתה לא צריך לקחת את העסק, ושם זה לא טוב, כי באמת העסק צריך לצאת בצורה הכי טובה. אתה מבין מה אני מתכוונת? כן, לא שצריך להיות מושלמים שם, אבל כאילו... זה בסוף חלון ראווה, לא צריך לספר הכל. היה לי איזו התלבטות, נגיד, היה לי איזו סיטואציה מסוימת, שסתם, דוגמה, אני חושבת, אני לא זוכרת מה זה היה, אבל נראה לי נפל לי איזו גיטרה בחנות, היה איזו סיטואציה סביב זה, שלקוח הביא משהו לתקן, ואז זה נפל, ואז, קיצור, היה איזו סיטואציה שעניין אותי לספר לעוקבים, מה הם אומרים, מה זה, עם זה. ואז אמרתי, אני לא יכולה להעלות את זה. כי אם אני אעלה את זה, אז כאילו מה עכשיו, שהחנות מבוגנת נופל לי גיטרות. זה דבר שיכול לקרוא לכולם. בדיוק, אבל זה לא טוב. עובדה שאת מספרת את זה פה. נכון, פה אני אספר את זה כי אני רוצה להעביר איזשהו ערך, אבל בסופו של דבר, אני לא אעלה את זה על בסיס יומי, לסטטוס, את הפשלות הקטנות האלה שקורות מדי פעם, כי זה לא קורה הרבה. ואז יוצא לך שם של חנות שמעיפה גיטרות ומפחיד להביא להם לתקן, וזה לא נכון. זה קרה פעם בשנה, פעם בשנתיים. אני חושב אעלה את זה לסטטוס, כל יום את הפשלה של החנות. אתה מבין? נכון. זאת אומרת, ברור שלא צריך להעלות את הכל. יכול להיות כאילו... לא, זאת אומרת, יש איזושהי אותנטיות וצריך להיות אמיתיים, אבל לא חייבים לבוא ולחשוף כל צד וצד בעסק או בחיים גם כן. מה הדבר הכי קשה ביצירת תוכן? זאת אומרת, להיות פעילים בסטטוס, להיות פעילים בוואטסאפ. הזמן שאין, מבחינתי. תביאו לי עוד 12 שעות ביממה, זה כיף חיים. זה סתם משאלה בלי קשר. לא, זה כיף לערוך, זה כיף ליצור, זה כיף להיות, זה כיף. כל הדבר הזה כיף, רק תנו עוד זמן. אני פשוט לא מספיקה. צריך המון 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 זמן, וברוך השם כאילו, מתמרנים בין הכל. ודרך אגב, אם את נותנת למישהי לעשות את זה, אני חושב שזה לא יעבוד אותו דבר. א', זה אף פעם לא אותו דבר. מי שצריך שמישהי אחרת תבוא לעזור, זה מישהי שפחות יש לה את השפה, פחות יש לה את זה בלערוך וזה. אני מרגישה יש לי את זה באיזשהו קטע, ואני לקחתי מנהלת סושיאל, והיא אמרה לי, אני לא מבינה מה צריכה אותי, את סתם משלמת לי כסף, ואני הגעתי למסקנה שאני צריכה מישהי שתהיה קצת יותר טובה ממני לפחות, אתה מבין? כאילו שתיתן לי ערך על מה שאני עושה, שרק הזמן הוא כאילו אני לא רוצה מישהי שרק הזמן הוא הפקטור פה, אני גם רוצה שיהיה לה... אבל השיתופים מהעסק, בסוף זה צריך להיות בעל העסק. נכון, כל דבר היא שאלה אותי, אז אני בעצם עשיתי את כל העבודה, שלחתי לה את התמונה, שלחתי לה את המייל, שלחתי לה הכל, והיא ערכה לי את זה בשתי דקות, אני עושה את זה גם. וכבר רוב העבודה אני עשיתי. אני צריכה מישהי שאם יש, כאילו אם אני אקח מישהי, זה מישהי שבאמת תעשה לי תוכן, שתהיה יצירתית, שתביא ערך. אבל עדיין זה לא סותר את החשיפה שצריך, זאת אומרת, כמו שאמרת, שאנשים מתחברים לבעל העסק, שאנשים רוצים להתחבר אליו, לדעת ממי, בסוף אי אפשר לקחת פרזנטור לצורך העניין. אי אפשר, אלא אם כן, הפרזנטור מלכתחילה, אין בעל עסק, יש צוות. יש עסקים כאלה, שאתה לא רואה את המנהל, אתה רואה את העובדים. נכון, אז הוא יקבל איזושהי חשיפה, אבל זה לא אותו דבר מבחינה שיווקית. זאת אומרת, אין לו את כל הערך הזה של הסושיאל, של המדיה. תראה, אצלי יש קטע שאנשים מכירים אותי מהסטטוס, הם באים לחנות, עכשיו יש שם עובדים, כאילו יש פעמים עובדות, עובדים, ואומרים, איפה דסי? כאילו אנחנו פשוט באנו בשביל דסי. איפה דסי? דסי, ואני כאילו, אני לא שם, אני לא כל היום שם, אני לפעמים שם, לפעמים לא, אבל זו סיטואציה מעניינת. כאילו בגלל שזה חנות, אז יש פה עובדים, אני לא כל היום מהבוקר עד הלילה בחנות. אבל בסופו של דבר זה מנוהל על ידי הראש של דסי, אז זה בסדר. כאילו, הם יודעים שהם יכולים לכתוב לך הודעה ולקבל תגובה, וכאילו... הם סומכים על השירות שאת תוכלי לתת להם. לפעמים השאלות הן קצת, כאילו, אנחנו חייבים את דסי, ואני אומרת, מה הם חייבים אותי? ואז מגיעה איזו שאלה שכאילו, כל עובד זוטר יכול לענות להם, כאילו, לא צריך איזה משהו מידע איזה.
כאילו זה הם התחושה של בונים על אנשים, דסה. כי הם יוצרים איזשהו חיבור כזה כן. וזה. זה בסדר. מה זה עושה לעסק מבחינת, לא יודע אם המילה הנכונה היא הכנסות, אבל מבחינת לקוחות. זהו, אז מבחינה שיווקית. אני כרגע, כל השיווק שלי הוא רק בסטטוס. זאת אומרת, אני לא, כל מה פה לאוזן וסטטוס, כאילו, אין לי עוד משהו. אני פעם מפרסמת בעיתון, זה ממש נדיר. כן, קצת התחלתי בטיקטוק אינסטגרם, זה משהו שהוא בקטנה, עדיין לא זה. בעצם כל הלקוחות שלי זה מהסטטוס. זה מדהים, אבל יותר מעניין אותי לשמוע אחרת, זאת אומרת אולי השוואה, כי הרי בעבר כן היית מפרסמת באלונים ובכאלה מקומות, זה מביא היקפים יותר גדולים, או שזה פשוט מחליף אחד את השני? זאת אומרת, בעצם מה שאני רוצה לשאול, אם נניח שאני מחליט שאני לא רוצה להיות פעיל בסטטוס, אז החלופה שלי שאני משלם כסף לאותם אלונים ואני מפרסם שמה, או שזה בכלל לא יביא את אותם תוצאות? קודם כל זה ציבור אחר. אני חושבת שזה לא סותר, בסוף זה מגיע לסגנון של אנשים אחר. אז כאילו, יש את אנשי הסטטוס ויש את אנשי הפרינט, זה כאילו לא נראה לי קשור אחד לשני. אני נגיד בחיים לא פותח את האלונים האלה, כאילו אליי לא יגיעו דרך זה. אז כאילו, אני לא חושבת שזה סותר, אני חושבת שאני כן צריכה לעשות גם את הפרינט, כאילו אני לא חושבת שזה סותר. אבל ההיקף של זה הוא היקף, זאת אומרת זה שווה עדיין את ה... סטטוסים זה הרבה יותר, אני לא חושבת שזה משתווה. אני לא, היה לי את השנה, שנתיים שהייתי רק בעיתונים, זה לא אותו דבר. בסוף התקשורת גם פה רואים סטטוס, מיד שולחים הודעה, מיד עונים. כאילו זה לא כמו מודעה עם מספר טלפון של חנות. יש תקשורת הרבה יותר אישית בוואטסאפ. נכון, אבל יש בזה אולי גם חסרונות מבחינה עסקית, כי כשנניח אני בעסק, אני בונה איזושהי היררכיה של אפילו קו טלפון, שיהיה מי שיענה בצד השני, פה את לא תמיד זמינה. נכון. זה, אנשים חושבים שאם אני עכשיו כאילו, אם הם עכשיו פונים אליי, אז באותו רגע יהיה תשובה, אבל הם לא מבינים שאני מקבלת 1,000 הודעות ביום חופשי, כאילו, תביא לי גם זה, תביא לי את הסרטון, זה לאו דווקא בקשר לחנות, זה כל מה שקשור... בעצם יותר יוצר תוכן. בדיוק, ואני צריכה לסנן את מה שקשור לחנות וחייב דחוף תשובה, לבין דברים שיכולים לחכות. זה מורכב הדבר הזה. אבל לאט לאט נראה לי אנשים מבינים. צריך קצת זמן עד ש... אבל בסוף זה עובד, במבחן התוצאה זה עובד. כן. אז קודם נתת פה איזה טיפ, כזה אמרת טיפ לבעלי עסקים, שלהעלות אפשר להעלות את כל החולשות, אבל לא של העסק. תני לי טיפים נוספים, או טיפ נוסף מבחינתך למי שיוצר תוכן, מי שבתחילת הדרך. יש לי טיפ שהוא נראה לי הפוך ממה שכולם יגידו. כולם יגידו לאט לאט, סבלנות, כל דבר לוקח זמן, דברים כאלה, אני בעד בום. אני לא בעד, כאילו, לא לפחד. לא לפחד. כאילו, כן להשקיע, לא רק מבחינת התוכן, צריך להביא את התוכן. כן להיכנס לאיזו הגרלה גדולה, שצריך אולי לשלם איזה 8,000, כן להיכנס אני חולק עלייך. מה? אני חולק עלייך ב100%. אוקיי. אבל איך אתה תגיע ללקוחות הראשונים? אני אגיד לך מה הנקודה. נו. אני אגיד לך מה הנקודה. בסטטוס, דווקא בשונה משאר הרשתות החברתיות, אגב, במאמר מוסגר יש המון כללים שהגיעו לסטטוס, שכל מיני, אני לא יודע, מנטורים או כל מיני כאלו, שבאים וחוזרים על זה, וזה לא נכון בסטטוס. אני לא התכוונתי דווקא הגרלה שהיא לא קשורה, התכוונתי קמפיין. לעשות קמפיין שעולה כסף, לא לפחד. נכון, אבל גם בזה, אבל אני אומר שהמון כללים שאפשר לגעת בהם, אני אתן דוגמה, להעלות תוכן כל יום. יש איזשהו משהו שבא ואומר, אם אתה לא שם, אתה לא קיים. יום שאתה לא שם, אתה יום מוזבז, יום שאתה לא קיים, ובאותו יום יקנו אצל המתחרים, והכל טוב ויפה. הדבר הזה נכון, הוא מגיע מעולמות המדיה האחרים, אינסטגרם, טיק טוק וכדומה. בסטטוס זה שונה. ודווקא זה מתחבר למה שאמרת מקודם, כי בסטטוס, בעיניי אין הזדמנות שנייה לסטטוס. זאת אומרת, ברגע שחפרתי, ברגע ששיעממתי, מיד אני מושתק. ואין איך לצאת מהשתקה. זה מקרה של צריך נס בשביל לצאת מהשתקה. כן. ולכן, דווקא הזכרת הגרלה המונית. אוקיי, יש לנו המון ידע שצברנו על כל הנושא הזה של הגרלות והגרלות המוניות. עכשיו, הגרלות בכלל והגרלות המוניות בפרט, אחד הבעיות שלהם, שיום אחרי ההגרלה, יש לי, לדוגמה, נניח שעשיתי הגרלה, הצלחתי, הבאתי 10,000 צופים. יום אחרי זה, אם אני מתחיל עם תוכן ואני חדש,
שאגב, זה זאת אומרת, רוב מי שנתקלנו בהם, שואלים את עצמם אחרי זה, מה אנחנו עושים פה? איזה תוכן אנחנו מעלים? אבל גם אם נניח שתכננתי וזה, התחלתי לעלות תוכן. ברור שעם הזמן אני משתפר. ברור שבהתחלה אני עדיין חלש. וברגע שהתחלתי כבוסרי עם כמות מאוד גדולה, אני אחטוף הרבה השתקות. הרבה. אז לא להתחיל בוסרי. זה מה שאני אומרת. תלך, תשב טוב מאוד, ותדע מה אתה עושה יום אחרי זה. לא, אבל זה מה שאני אומר. גם מבחינה אסטרטגית ותכנונית, תכננתי את עצמי טוב, טוב, טוב. אני מתחיל לעלות תוכן, אני עדיין... תסתכלי על עצמך. את היום התכנים שלך, אני מניח, אני אפילו לא שואל, שהתכנים שלך היום הם הרבה יותר טובים מהתכנים שלך לפני 2 ו3. תקני אותי, אולי אני טועה. בסוף, אני חושב שאנחנו משתפרים כל הזמן. ברור שהם משתפרים, אבל אתה לא יכול לחכות להשתפרות הזאת עם איזה 20 עוקבים. נכון, אי אפשר במשך 2 עכשיו להיות ולהגיד, טוב, אני מנסה להגיע לגרסה הכי טובה של עצמי. אבל כן, אני חושב... שבדרך אגב, אני חבל על הזמן. אני שומרת לי כמויות של אנשי קשר להזדמנות, ומחכה. ויש אנשים שכל הזמן אומרים לי, עכשיו זה הזמן, די, כאילו, אל תמשכי את זה. אני הכי כזאת, לחכות לגרסה הטובה, לחכות לעיתוי הנכון. כנראה שזה לא נכון. אבל יש כן משהו שצריך, אני כן תמיד מייעץ לעסקים, קודם כל תעלו תכנים, לקהל הפשוט שלכם, ל-150 עוקבים שלכם, ל-100 עוקבים שלכם, תקבלו השתקות מהסביבה שלכם, זאת אומרת מכאלו, עד שתגיעו למצב שאתם מקבלים פידבקים טובים על התוכן שלכם, שאתם בטוחים בעצמכם שזה תוכן טוב, ואז תצאו לפעילויות המוניות. אגב, אני גם באמת היום מאמין שגם בשלב כזה, אין היום משמעות לפעילות גדולה בוואטסאפ. זאת אומרת, בעבר הגרלות היו משמעותיות, הגרלות המוניות, היום בגלל האלגוריתם ובגלל כל ההצפה שיש, ברגע שגודלים בזמן, גם מאוד מהר מתקטנים בזמן. אני מדבר איתך על נתונים שיש לנו של אנשים שהיו בהגרלות שצירפו לטלפון 35,000 אנשי קשר, ומאז הם גם לא יכולים לעלות סטטוסים, צריכים בוט, ותקופה מאוד מאוד קצרה אחרי זה הם נשארו עם משהו כמו 600 צפיות. באמת? זה נתונים הזויים. וואו. אבל אין שום סיבה אחרת שזה לא יקרה בגלל האלגוריתם. בלי האלגוריתם אתם היו נשארים על 6,000 בטוח. בלי האלגוריתם, אז יש פה איזשהו תהליך מסוים, זאת אומרת, את יודעת מה, התחלנו לדבר על זה, אז בואו נפתח את ההגרלות. אנחנו לא מאמינים בהגרלות בגלל 3 סיבות. אפילו על הגרלות אישיות. קודם כל, היום זה מאוד יקר. קודם, כשדיברנו, לפני שהתחלנו לצלם, אז דיברנו על ההגרלה שעשית בהתחלה על כמה מאות שקלים, והכנסת איזה 20,000 אנשי קשר. כן. אני גם זוכר את אחת ההגרלות הראשונות של הלקוחות שלנו, שעשו אז על מיקסר דאבו פרו, ובלי פרסום אצל אושיות, בלי כלום, הגיעו ל-20,000 אנשי קשר גם כן. היום, בשביל להגיע לכמות של 20,000 אנשי קשר, זה גם דורש השקעה מאוד גדולה של אושיות, כי הצופים עצמם כבר לא מפרסמים את זה, מאוד קשה לרגש אותם, ולגרום להם לפרסם על את ההגרלה, וגם צריך פרס משמעותי. כי זאת אומרת, הריגוש כבר עלה, היה כבר הגרלות על רכב, על פאות, על חופשות, על טלפונים. לעשות עכשיו הגרלה על 2,000 שקל זה לא מדבר לאנשים. אנחנו צריכים גם פרסום אצל הרבה אושיות, וגם את הפרס המשמעותי, ואז אנחנו יכולים להגיע ל-20,000 אנשי קשר. נניח שאפשר להגיע לכמות הזאת. אז קודם כל המחיר, מחיר מאוד גבוה. דבר שני, מנתונים שיש לנו, שבדקנו, 85% מאנשי קשר שמצטרפים בהגרלות הם לא רלוונטיים. ברמה של 80, זאת אומרת, זה מטורף. תחשבי שהצטרפו 10,000 אנשים, בן אדם באופוריה, בסוף רק 1,500 רלוונטיים. זה הנתונים היום, יכול להיות שבעבר זה היה יותר טוב. למה הם לא רלוונטיים? הם הגיעו מהסטטוסים, אז זה אנשי הסטטוסים בסופו של דבר. אז אני אסביר לך, זה קודם כל 50% מהמצטרפים, עוד פעם, לפי נתונים שיש לנו, הם ילדים וילדות, חילונים ודתיים. שזה פחות הקהל יעד שבדרך כלל אנחנו מחפשים. עכשיו, יש לזה גם היגיון מאוד גדול, כי נניח שאני מעלה עכשיו לאיזה 100 עוקבים סטטוס, אם יצטרפו מהסטטוס הזה 2 אנשים להגרלה, הגרלה במצב טוב. איפה אנחנו רואים איזושהי עקומה של גדילה מאוד גדולה בכאלה קמפיינים? זאת אומרת, לפעמים זה מתחיל, בהתחלה יש איזושהי עוצמה גדולה, כי הם מפרסמים אצל הרבה, ואז נכנס לאיזה דשדוש, פתאום מתחילים לראות איזה גרף שעולה כלפי מעלה. הגרף הזה קורה כשפתאום איזה ילד מכיתה ו' באיזה בית ספר דתי או חילוני נחשף להגרלה הזאת, הוא רוצה לזכות באותו פרס, באותו חופשה, או באותו סמארטפון, הוא מפרסם את זה אצלו, ואז כל הכיתה אחריו. זאת אומרת, אצלם אנחנו תמיד הרי אומרים שסטטוסים זה לחרדים או דתיים, אז פחות לחילונים. אז התשובה היא שלילדים חילונים כן יש, הם כן פעילים שם.
ואני לא יודע אם פעילים ברמה ששם הם מעלים את התכנים, אבל הם מודעים לדבר הזה, וכשילד אחד העלה את הסטטוס, כל הכיתה שלו, לא יוצא מן הכלל, כולם, כולל כולם, ואז האחים שלהם והאחיות שלהם, ואז פתאום אתה רואה הצפה מאוד גדולה של ילדים. אנחנו רואים את זה בהרבה מאוד נתונים שבדקנו אותם. זה דבר ראשון. אז נשארנו עם 50% שהם לא רלוונטיים. עכשיו, ה-50% הנוספים, מהנתונים שעשינו מחקר בעבר, ו-70% מהמשתתפים הצהירו שהם מוחקים, משתיקים, או אפילו לא שומרים את האנשי קשר. אז אנחנו נשארים בסדר גודל של מ-100% אנשי קשר ל-15% רלוונטיים. אז הדבר הראשון שאמרתי שהחיסרון שם זה העלויות, הדבר השני זה כמות אנשי קשר שלא רלוונטית, והדבר השלישי זה מה שאמרתי מקודם, שברגע שאנחנו מתחילים עם הרבה אנשי קשר, מתחילים להעלות תוכן בוסרי, אנחנו מיד נושתק. כן. וככל ואנחנו עולים לאט לאט, אז אנחנו... איך מגיע לאט לאט? מפרסומות? לא, אני קודם כל מדבר על התוכן. אם אני משתפר בתוכן, עברתי חודשיים ברצף, אני מעלה תכנים, הגעתי למסקנה שזה טוב, אני מקבל פידבקים טובים, אני מתחיל לעשות פעילות. אבל גם אז אני לא ממליץ היום על הגרלות, בגלל כל הנושא הזה של האלגוריתם. איך לאט לאט, פרסום על פרסום, יש לנו כלי של הגדלת צפיות, כל הדברים האלו, אבל הגרלות עצמם, בעיניי הם פחות רלוונטיים. אנחנו רואים נתונים מפחידים של... אנחנו בעיקרון כבר לא עושים. מה זה הכלי להגדלת צפיות? בתוך הבוט של השמירת אנשי קשר, אז יש שם 3 חלקים. יש שם את השמירת אנשי קשר, שזה כלי עזר, במקום שאני אצטרך לשמור אחד. יש שם חיפוש חופשי או קטגוריות שאפשר להיכנס ולחפש בשפה חופשית, ומי שמחפש בשפה חופשית, אחרי דקה מהתוצאה שלו, הוא מקבל גם כן הצעה נוספת. ושם בעצם אנחנו מקדמים את המנויים שלנו. ואנחנו רואים שם נתונים... אני מקודמת? כל המנויים מקודמים. אוקיי. עכשיו, יש כמובן אפשרות תמיד לרכוש את חשיפה וזה, אבל זה נושא אחר. אבל הגדילה שם היא איטית, אבל היא מאוד עקבית. זאת אומרת, היא מאוד מחזיקה מעמד. כי גם זה אנשים שמגיעים בשביל תוכן, הם ראו עכשיו הצעה להצטרף, הם על בסיס התוכן הם מחליטים אם להצטרף או לא. הם לא באו בשביל איזה הגרלה ויום אחרי זה הם מוחקים. נכון. הדברים האלה הם עובדים לאט, ולכן אני לא מכיר היום כמעט דרך, במיוחד מה זה האלגוריתם, לגדול במכה. אלא אם כן עושים קמפיין אישי ממש מתאר את הסטטוס. נכון. עוד פעם, לדבר על עולמות הסטטוס, לדבר על עולמות התוכן. זאת אומרת, בסוף התוכן זה מה שמנצח, וזה מה גם ביחס לאלגוריתם. כל הדברים האלה, להביא אינטגרציה ואינטראקציה וכל הדברים האלו. אתה כבר דיברת על האלגוריתם סתם ככה, הם מבינים על מה אתה מדבר? כשאנחנו אומרים אלגוריתם, כאילו אנשים מה הם מבינים מה זה אלגוריתם. יגידו לנו מה זה אוגרים. אני חושב שמי שבסטטוס כן יודע את זה. זה אחד הנושאים החמים בזה. שתדע שרק קושיות. אנשים לא מבינים. אז פעם העליתי, אמרתי אלגוריתם, עשרות הודעות, מה זה אלגוריתם, מה זה אלגוריתם. אז אולי נגיד מה זה אלגוריתם. אז את יודעת מה, לפני זה אני אתן לך איזה קטע על הגרלה המונית. שאמרנו, הגרלה אישית להגיע לכמות גדולה עולה עשרות אלפי שקלים. הגרלה המונית, יש איזשהו דרך להוזיל את העלויות על ידי שעושים הגרלה משותפת עם 30, 40 משתתפים יחד, ואז כל אחד משלם כמה אלפי שקלים. עכשיו, בעבר, הגרלה כזאת, מעבר לחסרונות של הגרלה רגילה, היה לה עוד 2 חסרונות. שבגלל זאת אומרת, לא היה לה עוד חיסרון אחד, שיש בו 2 צדדים. נניח שעד היום הייתי צופה במישהו אחד, ממחר אני הצטרפתי לאיזשהו הגרלה, ואני צופה בעוד 40 חדשים. עכשיו, הזמן של התוכן שאני צופה בו, לא גדל לכל אותם 40. זאת אומרת, יכול להיות שהוא גדל, נניח בחצי שעה ביום של שיעמום על הספה שאני יושב וגולל סטטוסים, הוא עלה ל3/4 שעה, אבל הוא לא קפץ לשעתיים. ואז קורה אחד משתי הדברים, או שאני צופה במי שיוצא, זאת אומרת, מי שהקפיץ בדיוק באותו רגע סטטוס, ואז כולם איכשהו זוכים בצפיות שלי, אבל כל אחד זוכה קצת, או שאני משתיק את מי שמשעמם. ואז בסוף, הסיכוי להישאר ולקבל צפיות מאותו הגרלה המונית היא מאוד חלשה. היום שיש את האלגוריתם, שוואטסאפ הכניסו, שהסטטוס לא קופץ, הרי כשאני מעלה, עד היום כשאני הייתי מעלה סטטוס, אז זה היה קופץ למעלה. כן. היום זה לא קופץ למעלה, אלא מי שנמצא למעלה זה אותם אלו שהאינטראקציה איתה... שיש שם איזושהי אינטראקציה, או שצופים בהם הרבה, זאת אומרת שאני צופה בהם הרבה, אז הם יהיו למעלה. והם לא יזוזו משם עד שתצפה בהם. עד שאני, זאת אומרת, אותם אלו למטה, הם לא יזוזו עד שאני אצפה בהם או יהיה לי איתם אינטראקציה. כן, כאילו אם היה לך אינטראקציה עם מישהו, הוא יעלה ללמעלה, ועד שהוא תצפה בו, לא יתפנה המקום שלו. גם אם זה יהיה 10 שעות אחר כך. נכון.
זאת אומרת, וכל אלו שהעלו אחריו, הם תקועים אי שם למטה. בדיוק, עכשיו. לכן, כשאני נניח הצטרפתי להגרלה המונית, ויחד איתי הצטרפו 30-40, אין שום דבר שיעלה אותי כלפי מעלה. ואז, אם אני עכשיו, כצופה, יושב ועובר על כל הסטטוסים שלי, אז אני אגיע אליו. אבל אם אני מסתכל רק במי שיצא, בזמן שקופץ לי למעלה, אז הוא גם לא יקפוץ למעלה. ולכן, היום הגרלות, ובמיוחד הגרלות המוניות, מאוד מקשות להביא צפיות. מה שכן, כמו שאמרתי מקודם, לגדול לאט ואז לעשות פעילות. לעשות פעילות שתסביר לאנשים לעבוד בעקבות התוכן, אבל מה הדרך שלך שאת ממליצה להגדיל צפיות? להגדיל צפיות? ממש סיבכת אותי עכשיו. כי כאילו הורדת בעצם את העניין של הגרלות, ממש. כאילו שזה לא. אני כן הייתי חושבת קמפיין אישי. זאת אומרת, כן לשלם, לא לפחד. בסוף זה עסק. אנשים משקיעים, לפעמים קונים ב-200,000 שקל עסק ומנסים להשקיע. אם זה העסק שלך, זה השיווק, קח את הסכום, שלם לאושיות, שלם זה, שכן, פרסמו את העסק שלך. גם בלי הגרלה. אבל חייבים איזה משהו. זה לא קורה מעצמו. אם לא, אז יהיה לך רק את השכנות בבניין ועוד איזה כמה לקוחות מהשכונה. כן, יש איזשהו גדילה על בסיס תוכן, אני חושב. מישהו שמעלה תוכן... נו, ואיך הם מגיעים האנשים? כי שומעים, כי אם מישהו שמוצלח... שתי הצדדים צריכים לשמור. עד מדי פעם יגיעו, אפשר לשמור 2 לשבוע. כאילו, זה לא משהו שהוא יגדל, בלי איזשהו פעולה. יש אבל איזשהו פעולה שצריך לעשות כל הזמן, כי כל הזמן נכנסים חדשים. זה לא שאתה כבר מוכר כאושייה ואז פונים אליך. המון ביום שרוצים. חברות יושבות, את מכירה את זאתי וזאתי, את חייבת לצפות בה. בעל עסק הוא לא מגיע למקום הזה. זה לא יקרה. אתה מבין? אז זה כאילו לא יזוז. הוא צריך ליצור, זאת אומרת, הוא צריך לעשות פעילות שתביא לו צופים. אני חושב שזה גם פעילות שהיא לא רק חד פעמית, היא כל הזמן צריכה להיות. כל הזמן מצטרפים חדשים לסטטוסים. תראה, יש המון שעושים, וזה בסדר גמור. נגיד, יש את 200 צפיות הראשונות שיש כמעט לרובן, מאנשי קשר שהקרובים. מתחילים לעשות פרסום על פרסום. עם אנשים שיש להם 200, מגיעים עוד 20, עולים ל-400, עולים ל-600. לאט לאט עושים את הפרסום על פרסום עם אנשים שהם פרסום על פרסום בעצם זה מישהו שימליץ על התוכן. כן, ימליץ על התוכן, זה יכול להיות בתשלום, בלי תשלום רק, אפילו בלי תשלום. יש הרבה דרכים, זאת אומרת, זה יכול להיות פרסום על פרסום, זה יכול להיות בתשלום, זה יכול להיות בקשה מהעוקבים, אבל בסוף... כן, אבל אנשים שהם עדיין לא התחילו, קצת יש להם רתיעה מהתשלום, אז אפשר להתחיל בפרסום על פרסום. נכון, בעצם אני חושב שאנשים שעדיין לא התחילו, הם לא מבינים עדיין מה הערך שזה יביא להם, ולכן הם מפחדים לשלם. כן. שזה בעצם עיקר הזה שלהם. בעלת עסק זה הדבר הכי נכון לעלות סטטוסים. נכון. אני מדבר לא על בעלת עסק, אלא על מקום של לשתף מאוד ברמה האישית. כן. או מקום שבאמת לחשוף. מבחינת הקשיים והזה, היית מציעה למי שעכשיו בתחילת דרכה לעשות את זה? היית אומרת לה, זה קשה מדי, תחפשי דרכים אחרות. אני חושבת שזה עניין של אישיות. מישהי שמחפשת את השיתוף, כאילו, בא לה לשתף, אז שתעשה את זה, מישהי שלא בא לה, שלא תעשה את זה, כמובן שיש את הסביבה וצריך להתחשב, אבל אני לא חושבת שזה קשור כאילו, אם בא לך או לא, כי מי שאוהבת את זה, היא תעשה את זה גם בלי עסק. לא חסר ברשת כאלה שאין להם שום עסק, והן כל היום מצטלמות ומשתפות, ויודעים את כל החיים שלהם. זה עניין של... כאילו, בוא נאמר לדעתי, גם אם לא היה לי עסק, את הסטטוס הנשי, הוא היה קיים אצלי. הייתי מעלה קטעי שירה, את הדברים שאותי מעניין לשתף, מה שאני רוצה להשפיע איתו. שזה בעצם אולי איזשהו מקום הכי קל, כי אז את בכל מקרה נהנית מהשיתוף, ואת משתפת בכל מקרה, ועל הדרך את מרוויחה את השיווק. כן. אבל לא הייתי אומרת למישהי עכשיו לעשות בשביל שהעסק יצליח, לשתף את החיים של האישיים בשביל העסק. זאת אומרת, אתה מבין מה אני מתכוונת? אם זה עושה לך טוב, מעולה. אם זה לא עושה לך טוב, אז בשביל העסק אל תעשה את זה. או לא עושה לך טוב בהגדרה של קשה לך לעשות את זה, או בהגדרה את לא מאמינה בזה, לא חסר סיבות, לא תומכים בך בסביבה. אם לא, אז לא. כאילו, זה לא שווה את העסק, זה לא עכשיו, כאילו, עושים הכל למען העסק. יש לך לפעמים שאת מעלה סטטוסים ואת מתחרטת עליהם? זאת אומרת, על סטטוס שהעלית בעבר, נכנס לאיזשהו נושא, לאיזה ויכוח, לאיזה... אני חושבת שבהתחלה, כן, אני מתחרטת על דברים מסוימים, אבל כאילו, אני יודעת שזה, כמו שאמרת, משתדרגים עם הזמן. כי, זאת אומרת, אני שואל את זה, סתם יש באיזשהו מקום, הרבה פעמים אנחנו בחיים האישיים,
תמיד הרי אנחנו מגיעים למצב שאנחנו גרסה יותר טובה של עצמנו. אז הרבה פעמים להיזכר לפתוח עכשיו זיכרונות מהעבר, אז אתה בא ואומר, לא הייתי מספיק מקצועי, לא הייתי מספיק מוצלחת, אז פה בעצם ברגע שאתה חשוף, אתה חשוף, אז אין לך, זה על חזור. אני חושבת שאם הייתי חוזרת אחורה, הייתי פותחת מיד 2 סטטוסים, ולא בהפרש של 5 שנים. זה נראה לי הדבר הראשון שהייתי עושה, כי הסטטוס של סופרן, כאילו הוא היה חצי מקצועי, חצי אישי, קצת התערבב לי, כי בעצם לא היה לי את הסטטוס הנשי שבו יכולתי להתבטא, או כאילו, זה קצת התערבב, אבל שוב, אין טעות, הכל משמיים, כאילו, זה מה שהיה צריך לקרות, ומשם צמחתי, והכל טוב. אני אגיד לך למה הנושא הזה הוא משמעותי, כי אני יודע שאחד הקשיים אחד החסמים של בעלי עסקים שהם רוצים להעלות תוכן, שבן אדם אומר לעצמו, היום אני בעסק הזה, מחר אני לא בעסק הזה. עכשיו, מה יקרה? כולם יכירו אותי בתור אותו אחד שנניח עכשיו את מוכרת כלי נגינת בעולמות המוזיקה, מחר החלטת שאת עוברת לתחום אחר. אז הרבה אנשים רואים באיזשהו פחד שיזכרו אותם בתחום הקודם, או מכישלון, זאת אומרת שנניח שהם נכשלו בתחום שלהם, או סתם, הם השתדרגו למשהו יותר טוב, אפילו לא כישלון, אבל הם לא רוצים הם מפחדים שיהיה חותם בזה שמעלים תוכן, כי כולם כבר מכירים אותם. תקשיב, לפחד זה אף פעם לא טוב. אני לא בעד פחדים, וגם אם מכולת תיסגר, ובעל המכולת תעבור לשם, אז גם כל השכונה תדע שהוא סגר, כי הוא לא רלוונטי. זה כמו קניון. מה המבט שלך לעתיד לגבי הסטטוס? איפה את רואה אותו? את רואה אותו באותו קונספט, או שאת תמיד עם איזשהו חלומות שהוא ישתנה? לא, אין אצלי לעצור. אצלי אין לעצור. זה רק ההתחלה. שמה זה אומר? זה אומר שקודם כל הסטטוס הנשי מבחינתי זה ממש רק ההתחלה. עדיין לא עשיתי קמפיין, אם דיברנו על קמפיין או משהו שהוא ממוקד, זה עדיין לפני זה, אני עכשיו רוצה לעשות. עד עכשיו זה בעצם, האנשים הגיעו מהסטטוס הרגיל. הגיעו משם, עברו לפה, ומשם כל העוקבות. ואני הולכת, אני ממש רוצה, שיהיה קהילה גדולה של נשים אבל כתוכן, זאת אומרת, לעשות עוד דברים, עוד זה, או כתוכן אני נכנסת לאוכל חזק. את פועלת היום בכלל באוכל? כן, התחלתי. מעלה גם קצת לטיקטוק, וגם לסטטוס התחלתי. זה תחום שאני מאוד מאוד אוהבת. זה האומנות השנייה שלי. וזהו, ואין לזה שום קשר לעסק שלך. יש לזה קשר, כי זה אומנות. זה מי שמבין, זה נפש של אומן, הוא הולך למוזיקה, הוא הולך לאוכל, הוא הולך אוכל בסוף נוגע לי כולם כמעט, זאת אומרת, כולם, מוזיקה, יש בודדים שיכולים ליצור. אוכל כולם באיזשהו מקום ליצור. לא, אבל יש לי אומנות בבישול. אני ממש, במטבח אני, זה משהו שחזקה בו. אם לא היית בחנות של כלי נגינה, היית באוכל. זהו, לא יודעת אם עכשיו פה תחת קייטרינג, אבל אני מאוד מאוד אוהבת להסריט את זה, אני מאוד אוהבת את הצילום, את הדיבוב, לא אוהבת את הלטבל, את הלהמציא, אין מתכון. אני מאוד מאוד אוהבת את זה, זה משהו שזה הצעד הבא, בעזרת השם. לסיום, תני לי מישהי שאת עוקבת אחריה והיא מודל השראה בשבילך. אני חושבת שיש כמה שכל אחת מביאה את המשהו שלה. יש אחת שמצחיקה אותי, יש אחת שמעבירה לי תוכן וערך, ויש לי כמה חברות שאני מאוד אוהבת, שהן מתחזקות והן פייטריות מטורפות. טוב, נלך על אושרית אברג'ל. אני אוהבת את האישיות בעיקר, אז שהיא מעלה תוכן של אוכל, נכון? כן. היא מעלה תוכן של אוכל, אני מאוד אוהבת את הפשטות שלה. יש משהו שמעבירה אמיתי. היא לא מכירה אותי, נראה לי. תודה רבה. תודה לכם. ששיתפת אותנו. בשמחה. אני מקווה שניקח מפה ערכים לבעלי עסקים. תקשיבו, מי שיש לו קצת אנשי קשר, טוויסט. לא, באמת, אני הייתי בבוט אחר, ובאמת היה קצת יותר זול, ואי אפשר, זה בלתי אפשרי. לא, זה גם שירות וגם מאוד מאוד מקצועיות, ואין תקיעות, אין בלגן.
אנחנו שמים על זה, בעצם הסלוגן שלנו זה שאנחנו יודעים את מי אנחנו משרתים. וזה הדבר, אני חושב, שהוא הכי משמעותי במה ההבטחה זה בצד, והסיכון מחסימות זה בצד, הם דברים ברומו של עולם, אבל בסוף, באמת, אושיות, ומי שמייצר תוכן כל הזמן, זאת אומרת, צריך לדעת שיש לו כל הזמן מענה ותפקוד סביב השעון. כן. וזה בעצם הדגש שאנחנו שמים. ההבדל, אני חושב, אולי אחד הכי משמעותי, שאנחנו חברה עם צוות מאשר אנשים פרטיים. איש פרטי יכול להיות שהוא יהיה נחמד ואדיב ושירותים אין כמותו, ומקצוען והכל טוב ויפה, אבל בסוף הוא בן אדם. כן. ויש גבול למה שהוא יכול לעשות. נכון. לא, זה מורגש מאוד. ואני מנויה על שתי מספרים, גם על הנשי וגם על סופרן.